למה משה סילמנט נהיית הדין צריך לתת? לא אני אמר איש הביטוח מצטט מתוך הדוח, הוא לא ענה על התנאים, גם לי זה עסק לא נעים. אם רק הייתה לו משפחה היה מקבל כהלכה. אני פקיד, גם לי לא קל מול חום האש של הקהל, לא בגללי הוא התלקח, הוא עצמו פה הרוצח. למה משה סילמן מת, נהיית הדין צריך לתת? לא אנחנו אמרו בעמידר, לא בגללנו הוא נשבר. אנחנו רק בונים בתים, תורידו כבר את השלטים. אם כל כך רצה דיור, מדוע לא דיבר ברור? לא יכולנו לנחש, היה צריך רק לבקש. לא בגללנו התלקח, הוא עצמו פה הרוצח. למה משה סילמן מת, נהיית הדין צריך לתת? לא אני אמר הטייקון, מה אני שר השיכון? אני שבאתי ממצוקה עכשיו יוצר תעסוקה. אם תעבדו קשה כמוני גם אתם תצאו מעוני, ואם ממש קשה לכם אני יכול לקנות אתכם. לא בגללי הוא התלקח, הוא עצמו פה הרוצח. למה משה סילמן מת, נהיית הדין צריך לתת? לא אני אמר שר האוצר, מצטער זמני קצר. שמעתי שהיה חולה, אז אם סבל לא אתפלא. אני שומר על הצמיחה, הנני שר הרווחה. הפרטה היא לא מחדל, איש לא מת בדרך כלל. לא בגללי הוא התלקח, הוא עצמו פה הרוצח. למה משה סילמן מת, נהיית הדין צריך לתת? לא אני אמר ראש הממשלה וענה בשאלה, איך בכלל היה לי זמן כשיש לי על הראש איראן? לא אסרתי הובלות, דווקא אפשרתי הקלות. זה לא קשור לשוק חופשי, זה סך הכל אסון אישי. לא בגללי הוא התלקח, הוא עצמו פה הרוצח. למה משה סילמן מת, נהיית הדין צריך לתת?